בני, מה זה? מה זה? מה זה? זה צמיג. צמיג? יפה. איפה שמים מפתח? בוא תראה לנו איפה אתה שם מפתח. ואז מכניסים במפתח? הבנתי. איפה עושים בום בום בגז? זה בומבום. לא, בני, איפה עושים בום בום גז? איפה עושים בום בום גז? בום בום. איפה עושים בום בום גז? איפה עושים בום בום? איפה עושים בום בום גז? יפה! כל הכבוד. איפה אגזוז חם? איפה אגזוז? זה אגזוז חם, נכון? איפה שמים דלק? גז. איפה שמים גז? וגם קונפלקס. איפה שמים דלק? גז. פה זה מה זה דלק? יפה! כל הכבוד. זה גאון אתה, גאון. כל הכבוד, בני. כל הכבוד. איפה צפצפה? איפה צפצפה? לא, מכאן. פה צפצפה. פה עושים ציף. בני, אתה גאון.